היי, את יודעת אולי שאמא שלי? היא אמא שלי? כן. באמת? כן. נכון שזה מדהים? לא, כולם יודעים את זה. הלו, אתה בסדר? כן, אפשר להראות לך ריקוד? לא! לא, לא, לא. בוא נעשה ריקוד. לא, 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 לא. כן! שטל פאר! בואו אני פשוט אראה לכם. והנה הוא מתחיל שוב. אז הולך ככה. תגיד. בוקר טוב עולם. זה הריקוד הכי... תסתכל אליי. יפה בעולם! תקשיב, אני חייבת לעשות לך לייק בסבקן, אתה כל כך טוב בריקודים, אתה יותר טוב ממני. זה הסוף שלי. זה סוף חיי. תלמידים צריך לחזור ללימודים, כמו שתמיד עושים. למה יש את המבט הזה? כנראה מסתכלת על משהו. חברים? הייתם צריכים להסתכל מי הגיע. מי הגיע? אסור לספר למורה. היא כבר גילתה. כולם לרוץ! אוי לא. כולם לרוץ! שלום ילדים. אני היחידה שגיליתי שזה סתם תחפושת? פליז אל תהרג אותי. אני סתם רוצה לעשות שאני אקבל 100 במבחן, למרות שאני קיבלתי 8. וזה עדיין טוב. אמא שלי לא תרצח אותי. לא. טוב, שמה.